وسيداتي سادتي، ينضم إلينا الآن عبر الهاتف السيد دودو أبراموف من عموتات كاموخا، أي من هذه الجمعية مثلك. نتحدث معه. شوف، أتا بشدور يشير، أتا بمفقاش يوم ربيعي مشوار الأربعاء. عرف טוב דודו. ערב טוב ווליד, וערב טוב למאזינים הנאמנים שלך. דודו, בבקשה תציג את עצמך, מי אתה? שמי דוד אברמוב, וקוראים לי דודו. אני יזם חברתי, 90% מהזמן שלי אני עושה למען החברה. ואנחנו שמדברים על עמותת כמוך, מה אתה אומר על עמותה עצמה? זו לא עמותה, זו תנועה. תנועת כמוך זו תנועה חברתית, לא פוליטית, ללא כסף, שתאגד את כל המתנדבים במדינת ישראל למען אוכלוסיות מצוקה. شكرا مترجم. ويقول لنا السيد دودو أبراموف: نحن نتحدث عن حركة مثلك. هذه الحركة هي حركة اجتماعية إنسانية لا يوجد لها أي تدخل في الناحية السياسية، والهدف منها هو توحيد كافة الأطر المعارضة للسياسة من أجل مصلحة الشعب. דודו, ברשותך, ספר לנו יותר מה עשיתם ומה אתם מתכוונים לעשות בעתיד. בסדר. הקמתי את התנועה ב-13 בספטמבר, שזה במקרה ראש השנה היהודי, על התשתית של עמותת כמוך שהקמתי ב-2003 עם אותה מטרה למען אוכלוסיות מצוקה. היות ובעמותת כמוך הצטרפו רק 2,800 איש, הקמתי את התנועה וסגרתי את העמותה. برشقاني مترجم يقول أنه أقام هذه الحركة في 13 من شهر سبتمبر على أنقاض حركة قادمة، والهدف منها هو مساعدة العائلات الفقيرة والمستويات المتدينة من المجتمع من الناحية الاقتصادية. كان تمشيخ דודו. כיום יש לנו מאז ראש השנה, לאחר שקיבלתי בירושה 2,800 מתנדבים, הגעתי, היום ספרתי 9,200 מתנדבים, שזה דבר מאוד יפה. ويقول أن العدد والذي ساهم في نشر هذه الجمعية أيضا عدد المنتسبين الذي وصل اليوم إلى 9,200 مشترك عبر صفحات التواصل الاجتماعي. תוכניות, אני רוצה ברשותך בקיצור את התוכניות שלך לעתיד. כן, אם נכנסים לדף התנועה, תנועת כמוך בפייסבוק, נכנסים מיד לאחר מכן לקישור דף הניווט. إذا أردنا أن نعرف تفاصيلا أكثر حول هذه الحركة يجب علينا أن ندخل إلى صفحة التواصل الاجتماعي الفيسبوك، إلى أين كتب نعاس كموخا، وهناك تستطيع أن تحصل على كافة المعلومات لهذه الحركة. كم؟ בדף הניווט אפשר לראות שאני נותן מענה לכל אוכלוסיית המצוקה במדינת ישראל, ובכלל זה למגזר הערבי המכובד שחייבים לעזור לו. بسرعة. وهناك يرى أنه يريد أن يجيب ويزود المعلومات الملائمة لكافة العائلات المشهورة وخصوصا من المجتمع العربي. كان אנחנו רוצים לעזור לנכים, לעזור למשפחות שכולות, לעזור לנפגעי טרור, לעזור לילדים עם צרכים מיוחדים, לעזור לאנשים שסבלו מפשע ומטרור. אנחנו רוצים שלום שיהיה בתוך כל הפלגים לכאורה בתוך העם. כל מישהו ישראלי, לא משנה מה דתו, רשאי וחייבים לעזור לו ללא קשר לממשלה ולכנסת. אנחנו ניתן דוגמה. أوكي. والهدف من ذلك هو تقديم العون والمساعدة لكافة العائلات التي تحصل على الدخل المتدني، على العائلات التي لديها أولاد يحتاجون إلى تربية خاصة في حالات خاصة أيضا، وهذا الشيء يقدم لكل من هو إسرائيلي ويحمل الجنسية الإسرائيلية والمتضرر أيضا من سياسات الحكومة وسياسات العنف، وذلك بغض النظر عن الانتماء القومي والديني. بكثرة אני נותן לך עוד 60 שניות בבקשה. כן,
אנחנו לכל עיר בארץ נפתח פורום שכל בן אדם שאין לו אוכל יוכלו להביא לו אוכל, לא עמותות אלא מתנדבים, כי לא צריך רק בחגים לתת אוכל. אנחנו רוצים לתת את כל החוקים שיש עיוותים בהם לכנסת ולראש הממשלה ולקבל תוכנית עבודה איך הם הולכים לתקן. מי שלא יעשה יקבל קוץ ומי שיעשה יקבל שושנה. أنا مترجم ويقول أنه يريد تزويد هذه العائلات بالمواد الغذائية وليس فقط في المناسبات، يعني عندما نقول المناسبات نتحدث عن الأعياد، بل يريد أن يزود لهم أو يريد أن تكون هناك مجموعة من المتطوعين تقوم بجمع وتوزيع هذه المواد ليس فقط في المناسبات، وأيضا الضغط على الحكومة بشكل خاص وعلى رئيس الحكومة من أجل توفير أماكن العمل لهذه العائلات كي تعيشوا بكرامة. כדי שנצליח אנחנו צריכים שכל העם וכל מי שיש לו פייסבוק שייכנס לתנועה ויבחר לו איזה פורום שהוא רוצה. יש אפילו פורום שנקרא למי שאין זמן, דקה לשנה מתפללים לבריאותם של חולים. ואז ברגע, וזה פורום שעזר לי לצאת מסרטן ועזר לאמא שלי לצאת מבית חולים. اوكي، وهو يقول نريد وهذه دعوة للجميع ان يتوجهوا لصفحة الفيسبوك كي ينضموا الى ذلك لان ذلك خدمة للجميع. דודו אברמוב, מؤسس תנועת מוטה, אני מאוד מודה לך, שיהיה לך כל טוב. אני מאוד מודה לך ואני מודה למגזר הערבי